שלום לכל הקונים בסין, היום אני רוצה להראות לכם משהו קטן ביוטיוב, לתת לכם טיפ איך לחפש נכון ביוטיוב. יכול להיות שחלקכם כבר יודעים איך לעשות את זה, לא יכול להיות בטוח שרובכם יודעים איך לעשות את זה, אבל מהשאלות שאני מקבל, אני מבין שיש הרבה אנשים שלא יודעים איך לעשות את זה, ואני מדבר על חיפוש בערוץ. למשל, ראיתם אצלי סקירה של טלפון דוגי X, לא, סליחה, נגיד ראיתם אצלי אנבוקסינג של טלפון דוגי X5, ואתם רוצים לבדוק האם יצא סקירה. כמובן שאפשר לשאול אותי בתגובות ואז לחכות לזה שאני יענה ואני לא תמיד עונה, אז אפשר פשוט לחפש איך מחפשים, לא כאן. בדרך כלל כל האנשים רושמים כאן סקירה טלפון דוגי X5. אפשר גם ככה, יכול להיות שאתם תקבלו איזושהי סקירה, אבל לא שלי. אם אתם רוצים לחפש בערוץ שלי, או בכלל אתם נכנסים לאיזשהו ערוץ לא שלי, בכלל לאיזשהו ערוץ ספציפי, ושם אתם רוצים לחפש משהו מסוים, תלחצו כאן. כאן חברים, זה מאוד פשוט. דרך טלפון אין את האופציה הזאת, אבל ביוטיוב, במחשב, כשאתם נכנסים דרך המחשב, כן אפשר לעשות את זה, ופה אפשר לרשום, למשל, סקירה דוגי X5, וללחוץ על Enter. לוחצים על Enter ומקבלים את כל הסרטונים שלי שבהם הזכרתי את טלפון דוגי או את דוגי X5. אז הנה, רשמתי סקירה וקיבלתי תוצאה ראשונה, סקירה דוגי X5. זה עובד יפה מאוד, אחרי זה יש לנו את אנבוקסינג, אחרי זה יש לנו טלפון של דוגי, אחרי זה יש לנו את הריכוז המבצעים ששם הזכרתי את הטלפון של דוגי X5. בקיצור, זה עובד ממש טוב, תשתמשו בזה לא רק בערוץ שלי, בכללי, זה פשוט יעזור לכם למצוא בדיוק מה שאתם מחפשים. זה במיוחד עוזר כשאתם באים לערוץ חדש ואתם לא יכולים, נגיד בערוץ שלי 300 סרטונים, אתם לא יכולים ביום אחד או ביומיים או בשבוע אפילו לראות את כל הסרטונים. נגיד מעניין אתכם משהו ספציפי, אתם נכנסים, רושמים את השם של המוצר או לא יודע של מה, של האתר שאתם מחפשים, ומקבלים את התוצאות בהתאם. זהו חברים, זה ככה טיפ קטן שרציתי לתת לכם בקשר ליוטיוב. אני בכלל, אני אעלה יותר סרטונים שקשורים לשימוש ביוטיוב, לכל מיני דברים המעניינים שקשורים ביוטיוב, וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, אני מקווה שזה עזר לכם לפחות לחלק מהצופים. לא לשכוח כמובן לעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין ולעקוב אחרי דף הפייסבוק של קונים בסין. תודה רבה לכם, להתראות.